רעיד נסר דין, אתה גבר נחק, מה קרה איתך? תספר לנו. אני חזרתי בחמישי לחמישי מכפר עוספיה בלילה, ב-12 בלילה. עברתי בכיכר שם ליד המשטרה. הייתה הפגנה של צעירים, עולי פנים. עברתי, ביקשתי מהם לעבור כמו כל בן אדם, רגיל. עברתי עם הג'יפ שלי, לנדי קרוזר שהיה לי. ביקשתי מהם לעבור כמו בן אדם, אמרו שזה מהחבר'ה שלנו, תעבירו אותו. כמובן המשטרה לא התערבה שם בשום דבר. עברתי את הבחור הראשון, היה מחסום של אבנים שם, שרפו שם את התאורה של הרחוב, היה חושך. עברתי את השני, אמרתי לו את השם שלי. השלישי, איך שאמרתי לו, קוראים לי רעיד נסר אל-דין, חטפתי אבן מן משתלבת כזאת על הכתף הראשון ופה בראש. ובשלב מסוים, הרי אני נכה משותק על כיסא, על ברגליים, אז אני מן הסתם נוהג עם מנגנון יד. אז פיתחתי מין מהירות קטנה כזאת, ואז חטפתי אבן קרוב לאוזן פה והתעלפתי על ההגה. והג'יפ המשיך לנסוע לבד והגיע לאי תנועה שם. ובאיזשהו שלב הגיע הבן שלי והחברים שלו לאזור שם והתחילו להעיר אותי והתברר שה... כמה זמן היית שם? כאילו בעי תנועה? בערך, העריכו שם בערך רבע שעה והמשיכו לתת בעלות ובאבנים המשטרה לא התערבה? לא התערבה, לא כלום. הגשתי תלונה נגד המשטרה. הם ראו את זה? כן. כל המקרה הם ראו? הם ראו ולא אמרתי להם, הם נטשו פצועים בשטח, אני אף פעם לא נטשתי פצוע בשטח, גם מחבלים לא נטשנו בשטח, אנחנו בני אדם. גם שירינו במחבלים טיפלנו בהם, או בטעות ירינו במישהו טיפלנו בהם, זה הערכים של בני אדם. חברים שכנראה זיהו שזה הייתה אולי טעות, או אולי זה, ניסו למנוע את החברים, נתנו לג'יפ מכות עם העלות, עם האבנים. הרי ניסו לחלץ אותי משם, ובא חבר שלי בדיוק היה בטלפון מעוספיה, בא עם איזה 50 חברים, עבר את מחסום המשטרה, חלצו אותי לכיוון דקל, ומשם פינו אותי, לא יכלו להזמין אמבולנס, כי המשטרה גם לא יכלה להכניס את האמבולנס לשם. חלצו אותי עם הרכב הלנדי קרוזר ההרוס שם, לבית חולים כרמל. הקב"ט של בית חולים כרמל הזמין ניידת אליי לשם. דיממתי שם במקום. אני אומר ברוך השם, לא היה מגיע הבן שלי וכמה חבר'ה, הייתי, לא יודע איפה הייתי היום. אבל אני בכל השיחה הזאת רציתי להעביר גם מסר מסוים לאנשי דליה ועוספיה, שזה לא אנושי, זה לא דבר מתאים. אני מוכן ללכת להיאבק איתם באדמות של מנסור. מה אנחנו באים פה לכיכר להרוס דברים שלנו בכיכר ולשרוף? מה אנחנו עושים נזקים לעצמנו? למה אתה חושב שפגעו בך? תקשיב, אני קודם כל, אני לא רוצה לבוא לאשים. קודם כל יש הרבה כיוונים. יוצאים למאבק כזה, יוצאים למאבק, צריכים להיות מלוכדים. החבר'ה הצעירים חושבים שמי שביניהם, כולם יענו אחד עם השני, גברים. הם לא יודעים שאחד נתפס, כולם מלשינים אחד על השני. אני רוצה להעביר להם מסר, המשטרה התקשרה לי מיליון פעם. לא ירדתי למסדר זיהוי. אני מכיר הרבה, אני הכרתי 8 מהם, ואני אומרת אשכרה. אני הכרתי הרבה מהם, לפחות 8, ואני לא רוצה להתלונן עליהם, לא רוצה לפגוע בהורים שלהם ולא בהם, לא רוצה לפגוע בעתיד שלהם. הם חבר'ה צעירים, חבל על העתיד שלהם, ואני לא מפחד. אני אוהב את הכפר, כפר עוספיה ודליה, ונאבקתי ולא מפחד מאף אחד. ואין לי שום בעיה, עוד פעם, לתפוס אותם, ואין לי שום בעיה. את התלונה שהגשתי נגד משטרת ישראל, למה לא באו לחלץ אותי? ולא נגד הצעירים. אני מכיר את הצעירים, ורק שתדעו דבר אחד. את הבחור הראשון שתפסנו, ואת השני הלשין על כולם. אנחנו מכירים את כל מי שהיה שם, שהיו עולי פנים. אבל אני אומר להם, חבר'ה, אתם יוצאים למאבק, אתם תצאו לא על
חשבון משפחת נסר דין, לא חלבי, לא כלום. תלכו תאבקו באדמות של מנסורה, לא חשבון הרכוש של דליה, לא עוספיה, לא כלום. את המשטרה פה, אין להם מה לחפש פה במשטרה, אין להם מה לחפש פה. מה יש להם לעשות פה? מה הם, ילדים של רונסון עשו כיכר והשקיעו וזה, מה? רייד, הנושא שלך תפס כותרות, דיווחו גם את זה בתקשורת הארצית. מישהו מהמקומיים, ראשי מועצות, לא יודע, אנשים באו אליך, שאלו אותך, התעניינו אותך, רווחה? כן, לשכת הרווחה מטפלת בי, אז הם התקשרו אליי, וכמובן מארגון נכי צה"ל, הרבה נכי צה"ל, ויושב ראש ארגון נכי צה"ל, חיים בר, ו... חברים שלי התקשרו והם מוכנים לצאת למאבק, גם להוציא מכתבים נגד גם משטרת ישראל. אני עצרתי את זה עד שנראה מה קורה הלאה עם המאבק שלנו. למה אתה חושב שהמשטרה לא חילצה אותך? אני חושב עשו כמו שעושים בעזה, שהרגו אחד את השני, ככה הם עשו. הרי הביאו את כל החילוץ הזה מהימ"ס ומהדרום, את כל המסניקים והשוטרים הביאו אותם מהדרום. אז בדיוק עשו אותו שיטה, שהרגו אחד את השני, מה אכפת לנו? כן, בדיוק אותו דבר. זה אולי מצחיק, אבל לי זה מאוד העליב. מי ששירת את המדינה ותרם לביטחון מדינת ישראל, זרקו אותו כמו כלב, שימות, מה אכפת להם? פחות אחד. אני מקווה שכל המאבק של הקטע של האדמות ייגמר בשלום. עוד ועוד פעם, הקטע, המסר הזה, שכל הצעירים שהכל רוצים להיאבק, רוצים ללחם, הפגנות, זה, שירדו למקום הנכון, שילכו, להפגינו במקום הנכון, שלא ילכו, שלא יפגעו ברכוש שלנו. הרי זה פוגע בנו, זה על חשבון התקציב שלנו, על חשבון, אנחנו בונים את הכפר. מה זה להרוס? הורסים בשנייה אחרי זה הבעיה לבנות. אנחנו 50 שנה לוקח לנו לבנות כפר, בשנייה הורסים, עוד פעם לוקח לנו. זה פוגע בנו. בואו נלך, נפגין. אני הראשון שמוכן לרדת איתם, אני עם הג'יפ שלי מוכן ללכת ראשון, לעמוד ולחסום ולהפגין, אבל נפגין בטעם, לא להרוס. לא, זה לא יעזור. נעשה מאבק, מגיע לנו מאבק צודק. גם החבר'ה שלי, הנכים, נכי צה"ל, אמרו, מגיע לכם, אנחנו לא צריכים להגיש קבלות למדינת ישראל. בוא, עשינו. אנחנו לא צריכים להגיש קבלות. אנחנו עשינו, תרמנו למדינת ישראל, אנחנו לא צריכים להגיש להם קבלות. מגיע לנו זכויות, מגיע לנו, אנחנו נקבל את זה. אבל שנפגין ונבקש זכויות בטעם, ואנחנו נקבל את זה. רק שנשמור, אנחנו לא רוצים להתעסק כל השנה, שנתיים קדימה, איך לחלץ את החברים שלנו מהמעצרים ומבתי משפט ותיקים. חבל. בואו נבנה את הכפר שלנו ונסתכל לעתיד של הילדים שלנו. כי חבל, אם עכשיו אני אגיש תלונות על החבר'ה האלו, הם אבודים, חרם. אני מקווה שהמסר יעבור. טוב, אתה אומר דברים קשים. אנחנו בכל מקרה מאחלים לך החלמה מהירה ושתרגיש טוב, רייד. תודה רבה. ותודה רבה ששיתפת אותנו בשיחה הזאת. תודה.